מדבר על נושא אין יאוש בעולם כלל. כל העולם מדבר על משיח, מדבר על גאולה. מה בעצם משיח בא למסר לנו? בא למסר לנו שבעצם הצרות כבר מאחרינו, או להודיע לבני אדם שבעצם הצרות שרדפו אותך עד היום, אתה כבר נגאל מהם. זה בעצם המשיח. בתורה אנחנו רואים שתמיד המשיח נולד ממקום שבעצם היו בטוחים שמשם לא תצא שום ישועה. המקום הראשון שבו ראינו שנוצר המשיח זה בינות לוט. כתוב שלוט נפרד מאברהם אבינו, הלך לסדום, ולאחר זמן כתוב שעברו 52 שנה לסדום, מאז שהיא נוצרה עד שהגיעה לרמה הירודה שהיא הגיעה אליה, ועד השם שלח את גבריאל להפוך את סדום. ושם כתוב שלוט יצא יחד עם שתי בנותיו, ובנות לוט בלילה ישקו את אביהן יין, כי אמרו אין אף אחד שיכול לבוא עלינו. במילים אחרות הם הבינו שלא רק סדום וחברותיה נהרסו, אלא כל העולם כולו כבר נעלם. היו בטוחות שכבר אין מנוס אלא להתחתן דווקא עם האבא, ומשם נוצר מואב. למה כבר אומרת הגמרא, למה נקרא שמו מואב? בלשון מאב. ואומרת הגמרא, מכיוון שהקדימה לילה אחד לפני אחותה, זכתה ויצאה ואין המשיח ארבע דורות לפני נעמה המונית. זה בעצם המשיח. אז מקום ראשון מצאנו שהמשיח נוצר במקום שבעצם היה בטוח שמשם עלו תצמח ישועה. והם התעלו על עצמם, היו מוכנים להתבזות בעיני העולם, כמו שכתוב שם שאברהם אבינו, אחרי שמע את הסיפור של בנות לוט, אז כתוב שהוא התקדם לכיוון חברון. למה הוא התקדם לכיוון חברון? אומרת הגמרא, כי הוא פשוט התבייש במה שקרה עם בנות לוט. אז מצד אחד הם עשו דבר מצווה, מצד שני הם היו בטוחים שיהיה אותו, חולה שלא ידעו, לא יודע. לפי מה שהם חשבו, הם היו בטוחים שהגבר היחיד שנמצא פה בעולם זה אבא שלהם. אבל הם לקחו על עצמם את כל הבושות שיקרו, אולי שבכל זאת הם טועים, ועם כל זה הם היו רוצים להוציא כאן דבר טוב, ובעצם הקדוש ברוך הוא הכניס שמה את המשיח, זה בעצם רות, שממנו נולד. תזדמן להם יין, כתוב מי... זה היה יין, יש אתם בראשית, הם שמה שיקרו את אבא שלהם, ובסוף יצא משם המשיח. עוד מקום שבו מצאנו שבעצם היו בטוחים שכבר אין מה לעשות, זה מתמר. כתוב שמה שתמר נישאה לשתי הבנים של יהודה, ער ועונן, הקדוש ברוך הוא המית את שתיהם, ויהודה היה בטוח שבעצם הגורם לכל הסיפור הזה זו תמר, שהיא קטלנית. כתוב בגמרא, ככה פסק להלכה, שקטלנית אסורה להינשא פעם שלישית. אז הוא בסך הכל דחה אותה ואמר שאולי תחכה שיגדל שאלה. במדרש מופיע כמה שנים היא חיכתה עד שיגדל שאלה? 10 שנים. הוא היה בגיל 3, והוא חיכה שיהיה בר מצווה. בגיל 13 היא שמה לב שבעצם היא לא ניתנה לשאלה. אז מה היא עושה? דבר מוזר. בדיוק אז יהודה מאבד את אשתו, והוא עולה לבזוז את צונו כדי להכשיר ולהתנחם מכל מה שקרה איתו. שתי בנים מתו לו בתוך כמה שנים, אשתו נאבדה, ובסוף היא עושה מעשה מוזר מאוד, שבטוחה שאוטוטו הדבר יתגלה ויהודה לא יבוא עליה, ובעצם יש שם שום דבר. אבל היא התעלתה את עצמה עם כל הייאוש שקדם לה, שבעצם 10 שנים היא מחכה סתם, שתי בנים, שתי בעלים כבר היא איבדה,
אם כל זה עושה מעשה, ובסוף מאותו מקום יוצא פרץ. ופרץ יוצא המשיח. הנה לנו כבר שתי מקרים, שבהם אדם חשב שכבר זהו. קבלו כל הכיסים. גם היום אנחנו חושבים אותו דבר. אחרי כל כך הרבה צרות יבוא המשיח היבא. כן חושבים. אבל פתאום יבוא האדון. אומרת הגברה, זה נאמר על המשיח. שאולי יתגלה אפילו במהרה. אותו דבר גם קורה עם יוסף. מכל ההיסטוריה של יוסף, מאז גיל 17, אולי קצת קודם, כי בעצם כינו בו והפכו אותו להיות מנודה בין האחים, כמה שהוא היה בעצם בא לקראתם ומשמש את, את בני השפחות, כן, מה הם קרב אותם, הם מדבר אידם, הם שבעצמם בסוף בחרו אותו. זוקים לו את הדבור, ומשם הוא עובר מיד ליד ארבע פעמים, בסוף מגיע למצרים, עושה את הכל למצוא חן בעיני פוטיפר, בסוף זורקים אותו לבור למשך 12 שנה. אחד כזה היה בטוח שהעולם חשוב. משם לא הייתי צמח שום מישהו. בסוף מה קורה? יום ראש השנה, בבוקר. הוא הלך לישון, שימו לב, הוא הלך לישון בלילה עם ידיעה שמחר הוא קם בבוקר, כמו שהוא היה לפני כן אסיר, הוא ממשיך להיות אסיר. כמה זמן להיות? לא 25 שנה כמו שקורה בישראל, אלא מאסר עולם, עד שימות, הוא לא יראה אור יום. ובאותו יום קורא לו פרעה כדי לפתור את החלום. שימו לב, מה היה קורה אם יוסף לא היה בבית האסוריס? הוא היה פוגש אי פעם את שר המשקים? לא. היה מישהו שיודיע לפרעה שיש מישהו שיודע לפתור חלום? גם לא. אני חושב שבעצם כל ההשתלשלות הדברים שקרתה בתוך הבור, זה מה שהביא אותו בסוף לידי מלוכה. באותה מידה, עם ישראל משובד במצרים, כמו שאמרנו, 20%, לא משנה. 210 שנה לוקחים אותם, מעבידים אותם בכל עבודה. בגמרא מסופר שבעצם לא נתנו להם לישון בבית כדי להביט אותם מפריה ורביה. האנשים התעלו על עצמם ובכל זאת באו לשדה ושם הם יצרו יצירות ושם באו המצרים ורצו להרוג אותם ונבנו באדמה, אז הביאו מחרשה כדי לחמוש את האדמה, כאילו לחמוש את האדמה. בעצם המטרה שלהם בעצם הייתה להרוג את אותם ילדים שנולדו, והשם שיקע אותם מתחת למחרשה והוציא אותם בצד אחר. במשך כל השנים עד שהם גדלו כתבו שם ברא שתי סלעים, ושם היה מתגלה אליהם כל יום שתי מלאכים, אחד נותן לו חלב, אחד נותן לו דבש, ומזה הם חיו. ותארו לעצמכם, אותם ילדים היו בטוחים שאין להם לא אבא ולא אמא. הם גם לא מכירים את אבא שלהם ואמא שלהם. הם גם לא יודעים איפה גרים האבא ואמא. והקדוש ברוך הוא הכניס בליבם ובמוחם להבין איפה גרים ההורים שלהם. כל זה נעשה במצרים. אדם נולד לעבדות, מת כעבד, הוא יודע שהבנים שלו ממשיכים להיות, כי הוא בעצם ראה שבעצם במצרים אף אחד לא יצא משם. כעבד. 210 שנה, עם ישראל היה שם. יכול להיות שערב רב קדם לו עוד הרבה שנים, מכל האומות. וכולם היו בטוחים שהמקום הזה לא יוצאים אי פעם. בסוף הקדוש ברוך הוא הפך את כל הקערה על פיה, עד כדי כך שהסיבה שיתרו בא להתגייר, זה רק מכיוון שהקדוש ברוך הוא בחר בעם ישראל. ויש באמת שאלה ששואלים, איך נתנו את הזכות ליתרו להתגייר? כתוב בהלכה שבזמן שעם ישראל נמצא ברום המעלה, כמו בזמן שלמה, לא מגרים. כן, השואלים, אז איך יכול להיות שהתגיירה פרעה, התגיירה בת פרעה, נישאה לשלמה המלך? איך הוא גייר אותה? הרי הוא היה ברום המעלה. 40 שנה שלט שלמה המלך,
כן? והיו עשירים מאוד. אז כתוב שבאותה תקופה לא הגירו. השואלים, אז איך שלמה גייר את בת פרעה? באותה מידה, איך נתן משה את הזכות ליתרו להתגייר? הרי כל אחד יבחר בצורה הזאת לבוא ולהתגייר, להיות יהודי, אדרבה, כי המקום גורם, למה לא? אדרבה, להיות יהודי זה דבר משובח. החוכמה היא לבוא בשעה שהעם ישראל הוא דבוי ושרוח בעיני אנשים ולא מתייחסים אליו. אז למה קיבלו את יתרו? אז מתרצים גם על בת פרעה וגם על יתרו את אותו דבר. בת פרעה לא היה חסר לשום דבר בחיים. הייתה בת פרעה, מלך מצרים. היא יכולה להיות מלכה בעתיד. אם כל זה היא בחרה בעם ישראל, אז אחד כזה אפשר לגייר אותה. באותה מידה, יתרו היה כהן מדיין. הוא היה ברום המעלה, היה כמו מלך, שלט שם. ואם כל זה הוא בא, אחד כזה, כן נבקש, כן, כן, לקבל אותו להיות גר, אבל אחד שהוא בעצם היה עני מרוד, אין לו שום כבוד, אין לו שום דבר, והוא בא להתגייר, יגידו לו, תשמע, לא, זה לא הזמן. לכן, אז בקיצור יוצא שבעצם עם ישראל, כל הקערה נבחר על פיה רק אחר שהוא היו דבויים וסחופים בעיני כולם. קראתי סיפור בבחור, הכל קרה בארץ דווקא במקרה הזה, בחור בגיל 13 היה בישיבה ויום אחד יש לו כאבי ראש איומים והלכו לבדיקות אצל הרופא, הרופא אמר שיש לו במוח גידול והם לא נותנים יותר משלושה חודשים וככה אמרו להורים, ההורים התחילו לבכות ואמרו להם, אין מה לעשות. לאחר שבועיים הרופאים מצאו בית חולים בצרפת שהוא מוכן לעשות את הניתוח הזה, אבל בלי אחרית. תנסו. הטיסו אותו לחוץ לארץ, לצרפת, הוא עבר ניתוח והניתוח לא הצליח. לא מסוגלים לעשות משהו נגד הגידול. והנה, נודע להם שיש פרופסור אחד בשם ז'אק, שהוא גר בחוץ לארץ, פרופסור מיוחד רק לכריתת גידולים. אבל, אם הם מעוניינים שהוא יבוא כאן לארץ לעשות את הניתוח באופן פרטי, הוא דורש 160 אלף דולר. בעבור העבודה. 130 אלף דולר בעבור הניתוח עצמו ועוד 30 אלף דולר בעבור ההוצאות שיש לו להגעה לארץ. ההורים הרימו ידיים, אמרו איפה נשים 160 אלף דולר, זה דבר לא מציאותי. אחת האחיות הייתה גרה בבני ברק והיא אמרה, אני אעשה את הכל למען אחי. יצליח, לא יצליח, זה לא מעניין, אני חייבת לנסות ולהשיג 130 אלף דולר. ואז היא אמרה לבעלה, תשמע, יש לנו פה דירה, בבני ברק, בוא אני אציע את זה למכירה, ובכסף הזה נשלם להורים 130 אלף דולר, את ה-30, לא יודע, ישיגו אחר כך. הבעל הזה היה צדיק, והסכים, מכרו את הדירה ב-130 אלף דולר. עכשיו, יש להם עוד 30 אלף דולר להשיג, אז הראש ישיבה שמע שהאחות כל כך עשתה מעשה כזה גדול, למכור את הבית שלה בשביל אחיה, אז הוא החליט שהוא שולח את התלמידים שלו כדי לאסוף כסף. אמר, זה עליי, 30 אלף דולר, אני הולך להשיג. ושלח את התלמידים שלו, כמו שעושים בפורים, בישיבות, כן, אתה תלך לקריית שמונה, אתה תלך לצפת, אתה תלך לפה, עכשיו, קיצור שלח הרבה בחורים כדי לאסוף כסף. והנה,
בינתיים מודיעים בפרופסור שאת רוב הכסף הם השיגו, ואוטוטו הם ישיגו גם את ה-160 בסך הכל. והוא כבר בא בטיסה לארץ, וקבעו את את הניתוח לעוד שבועיים. אותם תלמידים חוזרים מן המסע שלהם סביב הארץ כדי לאסוף כסף, והם נסעו במונית לכיוון הישיבה. עוד לפני שהם יורדים מן המונית, הם מוצאים שם מזוודה. במונית. אז שאלו את בעל המונית, יש פה מזוודה, מה אנחנו עושים? תעשו טובה. את המזוודה הזאת, תנסו אתם להשיג מזה בן אדם. היה פה איזה מישהו שעלה לפניכם, ואני לא יודע מי זה הבן אדם, הוא היה מחוץ לארץ, הוא יושב כזה מזוודה, אני יש לי הרבה עבודה לעשות, אין לי זמן להשיב עבודות. אתם תנסו לחפש מי זה הבן אדם. לקחו את המזוודה, הגיעו לראש הישיבה, הראש שואל אותם, נו, כמה השגתם כסף? עברו לו 5,000 דולר. אבל הרב, מצאנו גם מזוודה. אולי הרב מחפש לדעת מי זה האדם שאיבד את זה במונית. מה טוב, תשאיר את זה פה. הוא סקרן לדעת מה יש במזוודה. היה בטוח, יש שם עשרות אלפי דולרים. הוא פותח עכשיו את המזוודה, ומוצא שם כל מיני כלים. מספריים, סכינים, כל מיני כאלה. שאל אנשים שמבינים, מה זה? אמרו לו, מה זה? זה כלי ניתוח. ולהפתעתו, הוא מסתכל על הידית, הופיע שם ג'ק. הוא היה מעורב כל הסיפור, הבין שבעצם אותו פרופסור שבא לארץ, הוא בעצם ייבד את המזוודה הזאת. ואז הוא בירר באיזה בית מלון הוא נמצא, והגיע אליו. דופק בדלת של החדר, פתח לו הפרופסור. שלום, שלום, תשמע, אתה מרגיש? אומר, תשמע, אני הרב של אותו בחור שעומד להינתח אצלך. שלום, שלום. אפשר לשבת? כן, בשמחה, אתה יכול לשבת. תשמע, היו בחורים שנעשו במונית ומצאו את המזוודה הזאת, המזוודה הזו שלך. מה? איך זה הגיע אליך? וכן, הם נעשו בידוק במונית לאחר שאתה כבר היית שם, שכחת את המזוודה. אומר, המזוודה הזו שווה 100,000 דולר. כל הכלים שנמצאים בה, זה כלי הניתוח המיוחדים שלו, של הפרופסור הזה, שווה 100,000 דולר. חסד גדול עשית, בלי זה אני לא יכול לעבוד. זה בלי ידיים פשוט. אבל תשמע, שימחת אותי בגדול, ואני מוכן לוותר על 130,000 דולר. אני מוכן לקבל רק 30,000 דולר בעבור הניתוח, ובזה אני מסיים. בזכות זה שאתה מחזיר לי כזה מזוודה שווה כל כך הרבה כסף. טוב, הוא מיד התקשר להורים, ותשמעו, הפרופסור מוכן לוותר על 130,000 דולר, מוכן לקבל רק 30,000 דולר. אז אמרו, טוב, הודיע את זה לבת, כדי ש... אולי תעשה משהו. עם הכסף, לא יודע מה, תחזיר לעצמם את הבית, לא יודע מה. תעשה משהו. אז מיד הרימו טלפון לאישה, לבת שלהם, היא אומרת, תשמעו, הפרופסור מבטל על 130,000 דולר, והכסף שאתם בעצם קיבלתם בעבור הדירה, אז אין צורך. אבל מכרנו את הבית, אנחנו לא יכולים להחזיר את זה. היה חוזה, היה ברור הכל. אין מה לעשות. אולי תנסו? מנסים? אין. חוזה זה חוזה, אין חזרה.
והנה, אותה אחות אומרת לבעלה, תשמע, גרתי פה בבני ברק הרבה שנים, כבר נמאס לי, אני לא רוצה להמשיך לגור פה בבני ברק, אני רוצה לגור בירושלים. יפה, לגור בירושלים זה יפה, אבל אני גם רוצה 5 חדרים בירושלים. אז הוא אומר לה, תגיד לה, תזויה, להשיג דירה בירושלים, 5 חדרים, זה המון כסף. אומרת, לא מעניין אותי, בוא נחפש. הלכו לאיזה רב, אמרו, תשמעו, ככה כבר ככה סיפור, בחרנו את הבית, 130,000 דולר, עכשיו, אין מה לעשות את הכסף, כי הפרופסור ויתר על הכסף, אנחנו רוצים לקנות דירה בירושלים ב-130,000 דולר. אמר להם הרב, תשמעו, אני גר בירושלים הרבה שנים, המחיר הזה הוא בכלל לא מציאותי, אין סיכוי, אבל בסדר, אני אתעקש, תתפלא לי. טוב, היא יוצאת מהבית, להפתעתה היא רואה בדף בדיוק ממול, ממול הבית של אותו רב, היא רואה על המרפסת דירה למחירה. המשך הדרים. אז היא אומרת לבעלה, בוא בוא נראה כמה רוצה על הדירה הזאת. הם עולים, דופקים בדלת, שלום, אתה פרסמת למחירה את הדירה שלך? אני רוצה להגיד לך, אני מכרתי דירה בבני ברק, יש לי 130 אלף דולר. האם אתה מוכן לקבל 130 אלף דולר בעבור הדירה? אני אומר לה, 130 אלף דולר זה אולי חצי ממה שאני אמור לקבל בעבור דירה כזאת. מה? אני מספרת לו, אני שמע, היה לי אח שהיה צריך לעבור ניתוח, מכרתי את הבית. מה? זה את? אני בעל המונית. אני רואה פה שיש פה הרבה קשר בין הדברים. עשית מעשה גדול לטובת אחיך. ומצד שני, יש פה בעיה, אני לא יכול למכור בית ב-130 אלף דולר. אני הולך לשאול רבי דוד בחצר, מה שיגיד לי, אני אסכים. רבי דוד בחצר מקבל את הבעל המונית הזה, הוא מספר את כל הסיפור, את כל השתלשלות הדברים, שבעצם מצא את המזוודה, ו... רבי דוד בחצר אומר לו ככה, מעולם לא ראיתי כזה סיפור, שהכל מתנקז למקום אחד, יש פה ממש סימן משמיים. אני חושב, כך אומר לבעל המונית, שבעצם משמיים מגיע לבית הזה, תוותר. תסכים לקבל 130 אלף דולר, אבל זה נגמר את הסיפור. אמר לו הרב אומר, אני מקבל. מכר את הבית ב-130 אלף דולר. לא עובר כמה ימים, הוא מקבל טלפון מאבא שלו, ואז נשמע, יש לי וילה במרכז הארץ, אני ואימא החלטנו לתת אותה במתנה לך. עכשיו בעל המונית בדילמה, אומרים לי לטלפון, אומרים, תשמעו, בעקבות הסיפור הזה שאני בידעתי, קיבלתי עכשיו וילה ששווה הרבה יותר מ-130 אלף דולר, ואין לי מה לעשות בכסף שאתם נותנים לי. אני מוכן להחזיר את הכסף. וזה הסתיים הסיפור. מה נמשיך אחר כך? אני לא יודע. אבל זה סיפור ששמעתי אותו, ממש נדהמתי. ואני אתן לכם עוד דוגמה שקמתה אצלי לפני משהו 10 שנים. אני אגיד לכם בדיוק, זה היה ב-2008. כמה זה? 13.5 שנה, משהו כזה, נכון? ב-2008. הייתה איזו מתווכת אחת, שהיא בעצם רצתה למכור דירות בארצות הברית. זו חברה ישראלית,
בסר, אתם מכירים? לפני בית יש להם מגדלים גבוהים, 40 קומות, הכל משרדים. קיצור, חברה חזקה, כלכלית, היא מעוניינת לבנות גם מגדל ענק בפלורידה. והם רוצים למכור כל בית, שימו לב, בית קטן ביותר, יש בו בסך הכל 36 מטר. אבל ברמת בית מלון. הם רוצים בעבור הדירה $200,000. אותו בנוי, הכל על הנייר. והיא מציעה לי את זה, היא אומרת, תשמע, מקובל בארצות הברית לשלם $50,000, ואת ה-150 תקבל את זה כמשכנתה בסוף. ואז, כשאתה תמכור בסוף, כלומר אחרי שכבר יהיה בנוי, תוכל למכור את זה ב-400,000 דולר. אמרתי לה, תשמעי, הדיבורים מאוד מאוד יפים, אבל אני רוצה לשאול מישהו שכבר קנה אצלכם. אז היא אמרה, בשמחה רבה. אני אתקשר אליו, אני אשאל אותו אם מוכן שאני אמסור את המספר הטלפון שלו, ואתה תיגש אליו, תשאל אותו. טוב, עובר 5 דקות, אני מקבל מספר טלפון של בן אדם, אחד שגר בבני ברק, חסיד ויז'ניץ, אם אני לא טועה, ואני מרים אליו טלפון, אמרתי לו, תשמע, קיבלתי את מספר הטלפון שלך מידי אותה מתווכת, היא אומרת שבעבר אתה קנית מהם, ואני רוצה לדעת, מה אתה אומר? כדי לעשות כזו עסקה. אמרתי, תשמע, תקפוץ על זה. כאילו, למה? אומר, אני לפני שנתיים קניתי במקום אחר, הרווחתי $200,000. והפעם הזאת, גם אני נכנס לאותה עסקה, אני גם ארוויח עוד $200,000. תראים ככה, תודה רבה. קשרתי אליה, אמרתי לה, תשמעי, 95% אני קונה. ואז אני מרים טלפון לאשתי, אני אומר לה, תשמעי, אני ביררתי, הכל בסדר, אני הולך לקפוץ. היא אומרת לי, תשמע, גם לי נראה זה יפה, זה רווח נעים מאוד, $200,000 לקבל תוך שנתיים, זה נפלא. אבל לפני כן נשאל את רבי דוד אבוחצירא. בדיוק הייתי סמוך לתחנה המרכזית, מיד במקום, נסעתי לנהריה. אני מגיע לשם, פירטתי לו בדיוק מגדל עם דירה 36 מטר, חדר וחצי, קונים ב-200, מרוויחים עוד 200, את הכל סיפרתי לו, גם כתבתי לו באיזה עיר, הכל. וגם כתבתי לו שהיה מישהו שעשה את העסקה ובאמת הרוויח $200,000. והוא אומר לי כך, שימו לב למילים, לא ולא, בשום פנים ואופן לא. ככה אני עוד זוכר את המילים. אני בדרך כלל כותב את הדברים, בדיוק הדף הזה נעלם לי. אני חיפשתי אותו המון פעמים, לא מוצא אותו. אבל המילים ברורות לי. עכשיו, לפני שנסעתי לנהריה, הרמתי טלפון למתווכת, אמרתי לה, תשמעי, על פניו זה נראה בסדר, אבל אני לא יודעת לשאול את הרב. אמרתי לי, מה אתה מדבר? בשביל מה? אמרתי לה, תשמעי, אני לא מוכן לעשות שום עסקה, קשה לי עם זה, נכון? אבל אני חייב לשאול אותה. זה אמרה, טוב, בסדר. תזכיר גם את שמי, שם אצל רבי דוד. ומתי בערך אתה חושב שאתה יוצא משם? אמרתי לה, בערך ב-9:10. מאמין. בעבר שאני מקבל עד אמצע הלילה, אז אני תמיד הייתי יוצא לקראת 9, כי אז יש לי אוטובוס לירושלים. קיצור, אני עולה לרכבת, 9:10 בול, אני מקבל טלפון ממנה. והיא ככה מחייכת, נראה לעצמה, בשמחה, נו, מה הרב אמר? אמרתי לה, תשמעי, אני באמת לא מבין, ממש לא מבין,
אבל הוא אמר לי לא ולא בשום פנים ואופן לא. ואני רוצה להגיד לך, אני לא העלמתי ממנו שום פרט. כתבתי לו הכל, כמה רווחים, כמה אני משקיע, הכל. וזה מה שהוא אמר לי. נו, ומה אתה מחליט? מה נראה לך? שאני אעשה משהו הפוך מה שהוא אמר לי? לא. באותה מילה שהוא אמר לי, זה מה שאני עושה. אבל תשמע, אתה הולך להפסיד. אמרתי לו, מה אני יכול לעשות? אני באמת לא מבין. אני באמת רוצה לעשות את העסקה, כי זה באמת שווה. אבל זה מה שהוא אמר, זה מה שאני עושה. אז אמרה לי, טוב, בסדר. נתקע את הטלפון. ואני בא הביתה, יש לי שואל אותי, נו מה אמר? אמרתי לה, זה מה שאמר לי. אז אמרה, בסדר, הכל משמיים. מה שאמר לך, תעשה. ואני כל הזמן חושב, אולי כדאי כן לעשות, לא לעשות, כדאי לעשות, לא לעשות. עובר 6 חודשים, וב-2008 כל הבנקים נפלו, ומי שיודע באמת מקרוב, היו רחובות שלמים שהם משובדים לבנקים, שפשוט הבנק ידע שאין לו מה לממש שום דירה שם, כן? כי הדירות ירדו פלאים. תראו לעצמכם, 36 מטר, רצו למכור את זה ב$400,000 בעתיד, אז הציעו לי אחר כך דירה של 180 מטר, שזה וילה 3 קומות, ב$20,000. והיה אז קרוב משפחה אחד אמר לי שגם $20,000 זה לא שווה, אולי שווה דולר. בוא אני אתן לך בדולר. כמה אתה רוצה אני אתן לך. בקיצור, רבי דוד בחציר ממש היה כמו נביא, ידע לצפות מה הולך לקרות בארצות הברית, והציל אותי. אילולא זה $50,000 גם שהייתי משקיע, כן? היה הולך לדמיון. אדם ששומע לחכמים לא מפסיד. יש עוד דבר, כשאומרים שמע ישראל, שמים את הידע עיניים. למה? להגיד שגם כשאתה בחושך ואתה לא מבין, השם הוא האלוקים. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, תמיד. גם כשקשה לך, גם כשטוב לך, הקדוש ברוך הוא מלמעלה מסתכל עליך ודואג לך. יעקב אבינו מקבל את הנבואות שלו תמיד בלילה. לעומת זאת, יצחק ואברהם מקבל ביום. מה אנחנו אומרים? יש פסוק, עודך כי עניתני ותהי לי לישוע. למה אומרים עודך כי עניתני? אתה הרי אחרי הישוע, נכון? אז תגיד, עודך כי הושעתני. מה זה כי עניתני? כי עצם העינוי אני מודה עליו, כי הוא בעצם גרם לי להיות בישוע. מקווה שנתחזק בעזרת השם, אדם לא יתייאש לעולם. מה שעובר עליו ברוחניות וגשמיות, תמיד הקדוש ברוך הוא עוזר ומסייר. כל אני מברך את הרבנים, רגע. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא בישועות ליבם, לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו, יזכירו ויצליחו, יזכירו עוד לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן. בעזרת השם רשת בכל הארץ. הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. פלורידה, איפה זה פלורידה? באמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית גדולה. תעביר לו מה שבירכתי אותו. כן, קהילה ספרדית גדולה. אני